Audio Jungle. Audio Jungle. כשאנחנו מדברים על שיכורים, אנחנו בדרך כלל חושבים על גברים שצחנת אלכוהול נודפת מהם, גם אלימות, מגיעים לפעמים להתגולל ברחוב, אבל בשנים האחרונות יותר ויותר נשים מתמכרות לאלכוהול, רק שההתמכרות הזו יותר נחבאת אל הכלים. נגיד שלום לאינה ארצי, פסיכותרפיסטית ומנהלת תחום התמכרויות במרכז דוקטור טל שלום. שלום. אני מנסה להבין, נשים יותר פגיעות לאלכוהול מגברים? בוודאי, למה? זה ידוע תמיד. נשים ידוע מתמכרות, לך. ידוע לא רק גם לי. האמת שלא רק לי. למה? נשים מתמכרות יותר מהר, התמכרות נשית תמיד נחשבה יותר קשה. למה? נשים, וואי, זו שאלה טובה, כי אלכוהול משפיע יותר על נשים. אנחנו יודעים שכמויות פחותות של אלכוהול פוגעות יותר בנשים מאשר בגברים. אולי בגלל הנפח של האישה. גם למרות הנפח. הרי באלכוהול אתה מודד כמה שתה. כמה שתה, כשאתה משקל 100 קילו או 50 קילו. כנראה גם חילוף חומרים, אבל אלכוהול משפיע יותר על נשים. ברמה חברתית ורגשית, אלכוהול משפיע ומפרק יותר אצל אישה מאשר אצל גבר. בוא ניקח נשים צעירות, שבלייניות ושוטות. הרי הסיכוי שלהם להיפגע, אלן ב-40, למה ללכת רחוק? הסיכוי שלהם להיפגע הרבה יותר גדול מגבר. גבר, מקסימום, קטטה, נכון, יש מקרים מאוד קשים, אבל אישה, ברגע שהיא שיקורה, ברגע פגיעה. שהיא היא הרבה יותר פגיעה, גם לפגיעה פיזית, גם נפשית וגם מינית. התופעת נשים אלכוהוליסטיות היא תופעה מתרחבת? היא תופעה מתרחבת, והיא התרחבה בשנים האחרונות לאוכלוסייה חדשה, שאני לא הכרתי אותה לפני זה, נשים צעירות יחסית, 30-40, מתפקדות, קרייריסטיות, בעלות משפחה, עובדות מנהלות כאילו משק בית רגיל, כאילו סדר יום רגיל לחלוטין, בערב, אחרי שהילדים הולכים לישון, במקרה טוב, לפעמים כבר מהצהריים. אם זה בערב, זה לא בטוח התמכרות. זה התמכרות. כן? זו התמכרות. איך את מודדת אם זה התמכרות או לא? האם השתייה נמשכת למרות קונפליקטים מתמשכים עם הבעל? האם אישה הולכת לשתות ולישון ונשפכת למרות שהתינוק בוכה? והוא רעב וצריך להחליף לו, והיא... והתחלת מקודם להגיד לפני שקטעתי אותך, אם זה כל יום. אם זה כל יום, גם אם זה בסופי שבוע בבינג'ים, בבולמוסים, היא מתחילה לשתות והיא לא מצליחה לעצור את זה, אנחנו נגדיר את זה כשימוש לרעה או התמכרות. זה לא משנה. יש פה בעיה בביסות. היא לא מצליחה לשלוט בזה. היא לא מצליחה לעצור את זה. היא לא מצליחה להשתלט. היא לא מצליחה... להגיד, די, זה כבר פוגע לי בחיים. בעלי רב איתי כל יום, המשפחה שלי מתפרקת. יש פה בעיה. אני נכנסת לסיטואציות שבחיים לא הייתי נכנסת, לא הייתי שותה. איך נלחמים בזה? אני יודע שההתמכרות לאלכוהול היא מאוד מאוד קשה. זכורה, אגב, בטי פורד, נדמה לי, שהייתה ממש במכון גמילה, אשתו של נשיא ארצות הברית. נכון. נכון, אנחנו גם מכירים שהתמכרות נשית, והתחלנו לדבר על זה קודם, היא הרבה יותר קשה. סיכויי הצלחה בטיפול אצל נשים פחותים מאשר אצל גברים. אם כן, יש לנו פה מוטיבציה חיצונית שנכנסת סביב הילדים, המשפחה, הבעל, כולם צריכים להתגייס לטיפול. אישה בדרך כלל, התמכרות לאלכוהול, אצל כולם זה לא בא לבד, אבל אצל אישה אנחנו נראה תמיד קשר עם הפרעות אכילה. אנחנו נראה תמיד קשר עם דיכאון מאוד קשה. חרדה סמויים, הרבה פעמים דיכאון לאחר לידה, שככה מתרכז לתוך התמכרות לאלכוהול. תגידי שאלה, אולי לא קשורה, הנטייה לאלכוהול היא גם גנטית? כן. כי אני מאמין בזה. כן, גם אני מאמינה בזה, אבל יש לנו שתייה חברתית, והרבה אנשים שותים שתייה חברתית נורמטיבית. מתי זה עובר את הגבול, יכול להיות שאין לי אולי... אנחנו לא יודעים למי יש את הנטייה הגנטית ולמי לא. ואני שתינית חברתית, ופתאום קורה איזה משבר, ואז אני מתחילה לשתות. כי אני נשענת, כי אני מבססת את עצמי דרך אלכוהול. זה עוזר לי, זה מרגיע, זה עוזר לי קצת להתמודד. ופתאום אני מוצאת את עצמי, גומרת כל ערב בקבוק שתיים של יין, או של משקאות יותר חריפים. זה אלכוהוליזם. עכשיו, זה התמכרות. בארץ התופעה הזאת מתחילה לגדול. אנחנו פעם היינו ארץ, מדינה מאוד לא אלכוהוליסטית. זה השתנה. נכון. הגיעו לכאן גם כל מיני גלי עלייה וכו'. נכון. השאלה אם התופעה הזו של נשים שוטות הולכת ומתפשטת. היא הולכת ומתפשטת.
אנחנו רואים גם נשים שמגיעים לחומרה אחרת, אלכוהול היום, ולא רק היום, נשים מתפקדות עם אלכוהול. אז עד שהן מתרסקות, עד שהן מגיעות לטיפול, עד שהן מגיעות שמישהו רואה את המצוקה שלהן, יכולים לעבור שנים, שנים של מצוקה, של איכות חיים. וההתמכרות זה דבר שמחריף כל הזמן? ככל שאתה מטפל בזה מאוחר יותר, הסיכוי לך להתנתק קטן יותר. אני לא יודעת להגיד את זה, יש כמה גרסאות, זה תלוי בבן אדם, לא חייבים להגיע לתחתית כדי להתרומם ולהשתקם, כל אחד והקצב שלו, אין איזשהו מתכון או מרשם שאני יכולה לתת ולהגיד, וואלה, תראה, אתה תצא אחרי שנתיים של שימוש, הכל יהיה בסדר, אין כזה דבר. אבל הדבר הכי חשוב, מה שהבנתי, זה קודם כל לזהות הבעיה, לזהות שיש בעיה ושהיא צריכה, וזה לא סתם להוריד. זו מצוקה. זה לא מה, אין על זה שום סטיגמה, זה מצוקה, זה מחלה, כמו כל מחלות הכרוניות שאנחנו מכירים. היא מחייבת טיפול. הנה, תודה.